כתוב בפרשת שופטים, ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר השם אלוקיך נותן לך. מלמדים אותנו חז"ל, אשלה הקדוש, בעל שני לוחות הברית, שאדם יש לו שני עיניים, שני נחיריים, אף אחד, שני אוזניים, שבעה שערים שאדם צריך להקפיד עליו מאוד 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 בחודש הזה. אחד מהדברים שצריך מאוד להיזהר זה קדושת העיניים. אומר הרב שאדם חייב להקפיד על העיניים שלו, לא להסתכל במראות אסורים, לא להסתכל בדברים שלא שייכים לו. יש מעשה רבותיי, ילקוט שמעוני, פרשת ויחי. היה אדם קודש קודשים, קראו לו רבי מתיה בן חרש. תקשיבו מעשה מבהיל. רבי מתיה בן חרש היה קודש קודשים, היה מלאך צבקות השם, היה יושב, לומד תורה מהבוקר עד הערב, מקפיד קלה כבחמורה, שומר על העיניים שלו. יום אחד השטן הגיע וממש נתקנה בבן אדם הזה. בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, רבי מתיה בן חרש, מה הוא לפניך? מי זה הבן אדם הזה? אמר לו, זה קודש קודשים, אתה לא יכול להתקרב אליו אפילו. אמר לו, תן לי רשות, תן לי רשות ואני אנסה אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך שאין לך סיכוי. תן לי ריבונו של עולם, תן לי הזדמנות. אמר לו, תלך, תנסה. הלך השטן לרבי מתיה בן חרש באמצע לימוד תורה שלו, והתגלה לו ככה בצד ימין כאישה יפה תואר, האישה הכי יפה בעולם. ורבי מתיה בן חרש קולט שיש את האישה הזו בצד ימין, מה הוא עושה? מסתובב לצד שמאל, ממשיך את הלימוד שלו. האישה, המלאך הזה עוד הפעם מגיע עכשיו לצד שמאל, הוא מסתובב לצד ימין. ככה ימינה שמאלה, ימינה שמאלה. ראה רבי מתיה בן חרש שיצר הרע רוצה להפריע לו, קרא לגבאי שלו, שמעון בוא רגע. מגיע הגבאי, אומר לו, בבקשה תביא לי שני מסמרים מתוך האש. אותו גבאי לא הבין מה קרה. אותו רבי מתיה בן חרש לוקח שתי מסמרים רבותיי, רותחים, רותחים כבר נהיו כתומים מרוב האש, והכניס לתוך העיניים שלו. נהיה עיוור באותו רגע. אומר המדרש שבאותו רגע הזדעזע השטן ונפל. בום! מת. התעורר השטן, מגיע לקדוש ברוך הוא, אמר לו, מה זה הדבר הזה? ראית מה הוא עשה? אמר לו, אמרתי לך, זה רבי מתיה בן חרש, זה קודש קודשים, זה שמירת העיניים אצלו, זה אין דברים כאלה בעולם הזה. דבר קודש קודשים. ראה הקדוש ברוך הוא את רבי מתיה בן חרש, עכשיו עיוור, לא רואה שום דבר. שלח לו את מי? את המלאך רפאל. הגיע המלאך רפאל לרבי מתיה בן חרש, אומר לו, שלום עליכם, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לרפות לך את העיניים. אומר לו רבי מתיה בן חרש, תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, אני אוהב אותו, לא צריך, ככה אני יותר לא יעמוד בכלל בניסיונות, לא צריך את זה בכלל. בא המלאך רפאל, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה זה הדבר הזה? מה זה? זה מלאך צבקות השם, הוא לא רוצה בכלל את העיניים שלו בחזרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך תגיד לו שאני הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שאני אחזיר לו את העיניים ולעולם לא אתן יותר ליצר הרע להיכנס באמצע הלימוד שלו. לעולם לא אתן יותר למלאך המוות, ליצר הרע, לבוא ולהיכנס ולהפריע לו בלימוד תורה. אותו מלאך רפאל חזר בחזרה והחזיר בחזרה את רבי מתיה בן חרש. מלמדים אותנו חז"ל, רבותיי, תראה מה זה הקדושה של העיניים, כמה צריך לשמור על זה בחודש הזה, בכלל כל השנה, אבל בחודש הזה, שהחודש הזה זה חודש אני לדודי ודודי לי, וכתוב בתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שצריך מאוד מאוד להיזהר בשמירת העיניים. לכן בעזרת השם נשתדל מאוד מאוד להקפיד על זה, ושכל מה שנעשה נשכיל ונצליח.